כבר חמש שנים שיעקב גרומן מחברה קדישה קהילת ירושלים עוסק בתיאור נפטרים ובהכנה לקבורה. אני נהג, עושה תארות בלוויות עצמם, משתתף בלוויות עצמם, הכנסת קבר ומה שצריך לטיפול בנפטר כבוד המת. אבל השנה האחרונה הייתה קשה מכולן. בחדר תארה יהודי וממוגן היטב, הוא טיפל במאות נפטרים מקורונה. אנחנו עכשיו מתנגנים, כדאי להיכנס לתארה. חדר התארה הוא אחד המקומות שבהם חווים מקרוב באופן קשה ביותר את המגפה הקטלנית שגפתה עד עכשיו יותר מ-5,000 קורבנות. היה לנו יום אחד שהיה לנו לבד מהלוויות שלנו 18 לוויות. קורונה ולא קורונה, אבל גם הטיפולים, היה לנו עוד איזה 10-20 טיפולים של חברות אחרות, וזה לא נגמר. כל רבע שעה, עוד פעם ועוד פעם, וזה לא הסתיים, עבדנו אז עד 12 בלילה. את העבודה הזו קשה שלא לקחת איתך גם הביתה. איך עוזרים הביתה? אני נכנס לאוטו דבר ראשון, אני מתחיל לנשום, ככה נשימות להטות. אם אני רואה עד הבית, אני לא יכול עכשיו להיכנס הבית בגלל שהיה לנו לוויה של תינוק או לוויה של צעיר או משהו, אז אני אעשה עוד סיבוב. אני אשמע את המוזיקה באוטו שלי, אני אנסה להירגע, וכשאני אדע שהנה, אוקיי, בסדר, עכשיו אני יכול לשבת עם הילדים שלי וזה, אז אני נכנס הביתה. לוויה אחרי לוויה, נפטר ועוד נפטר, אנשי החברה קדישה עובדים סביב השעון. עטופים בחליפות מיגון מכף רגל ועד ראש, יודעים שהנפטר שבו הם מטפלים, סיים את חייו בודד, ומשתדלים להעניק לו את הכבוד האחרון. כשאני רואה מספר 5,000 בעיתון, אז אני יודע שעשיתי סך ככה וככה מה-5,000. אני אומר לכם, זה לא צחוק, אנחנו רואים את זה כל הזמן. וכשיש עלייה בתחלואה, אנחנו מרגישים את זה פה. אחד מאותם 5,000 מתים הוא עוזי כהן, רק בן 45, אב לחמישה ילדים. עוזי נדבק בקורונה, ובתוך פחות מיומיים הוא נפטר. זה היה מאוד מאוד מהר. בלילה שבין שני לשלישי הוא עדכן אותי שהוא לא מרגיש טוב ושהוא בדרך הביתה מנסיעה. שלישי הוא היה בסדר בסך הכל. הוא צחק, הוא המשיך לצחוק, הוא המשיך לדבר. וזהו, בלילה של רביעי הוא הרגיש ממש לא טוב, והוא פונה לבית חולים, וב6:30 עוזי נעלם לנו, בהפתעה מוחלטת. עוזי דווקא הקפיד על ההנחיות, אבל גם אותו, הקורונה הצליחה לתפוס. אם כולם היו מקפידים כמו שעוזי הקפיד על ההנחיות, עוזי לא היה נדבק ונלקח מאיתנו. זה אסון, זה אסון לנו, זה אסון לחירות ולילדים. לאימא שלי שהיא בת 86 וקוברת את הבן זקונים שלה בן 45, זה משהו בסדר הנורמלי של העולם, פשוט נשבר. אצלנו זה נעצר בלי מספר, אבל זה שהגענו ל-5,000 נפטרים מהקורונה, זה בידיים שלנו, זה בידיים של כל אחד מאיתנו. גם ראובן גרוסמן, בן ה-71, מנס ציונה, נפטר ימים אחדים אחרי שנדבק בקורונה מאשתו. בעוד שהיא החלימה, הוא לא הצליח להתגבר על הנגיף, ונפטר. התחושה הזאת שהאבל הזה כנראה נכנס ל-5,000 משפחות שדומות למשפחה שלי, היא תחושה פסיכית. אני יודע להודות כל יום לאלוהים שלפחות אמא הצליחה לנצח, כי גם שמעתי משפחות אחרות שהלכו, גם האבא, גם האמא, גם הדודה, גם הסבתא. כמו סיפורם של עוזי וראובן, יש עוד יותר מ-5,360 מתים מקורונה בישראל. בכולם מטפלים אנשי החברה קדישה, שמתמודדים עם עומס פיזי ונפשי שלא חוו מעולם. איפה אני פורק את זה? לא יודע. אני אגיד לך, אני מסתכל על אבא שלי כבר 40 שנה בחברה קדישה אחרת. אז פעם שאלתי את אמא שלי איך הוא חזר הביתה, איך הוא... לא יודע, זוכרת לוויה אחת של ילד שאז הוא חזר הביתה ניסה. אז אני לא יודע איפה הוא פורק את זה, לא יודע איפה אני פורק את זה, אבל כנראה שבאיזשהו סלב זה כן אני אפרוק את זה או משהו. בינתיים אני מנסה לשמור.